יש פירוש נפלא במויר ושמש, בפרשה שלנו, בפרשת משפטים, על הפסוק ועבדתם את השם אלוהיכם ובירך את לחמכו ואס מימכו והסירו ישים מחלו מקרבכו. ועבדתם את השם אלוהיכם, על ידי זה שאנחנו נעבוד את השם. איך עובדים את השם? אז למה יסג מבואר ברמב״ם שהכוונה של ועבדת את השם אלוהיכם זה הרמב״ם בספר המצווה, כשהוא מדבר על, על המצווה של תפילה, הוא כותב ועבדתם את השם אלוהיכם ואוי סוי סעבוידו עובדי הוא בסוירוסוי עובדי הוא במקדושוי. והעבודה של אנחנו עובדים את השם זה העבודה של תפילה. המויר ושמש בא ומדייק פה משהו מעניין בפסוק הזה. הוא אומר, כתוב פה ועבדתם את השם אלוהיכם. זאת אומרת, לא ועבדת את השם אלוקיך, אלא ועבדתם את השם אלוהיכם, זאת אומרת, תעבדו אותו בלשון רבים. אומר, למה באמת? אז הוא אומר, זה לשונו. צריך כל אדם להיזהר מאוד מאוד להתפלל עם הציבור יחד. צריך כל אדם להיזהר מאוד מאוד להתפלל עם הציבור יחד. ואם מתפלל עם הציבור, אם מתפלל עם הציבור, זאת אומרת, הוא מקפיל על תפילה בציבור, יהיה מובטח שפרנסתו תהיה מזומנת לו בכל יום ברווחה. וברכה תהיה מצויה במעשה ידיו. ועל ידי תפילת ציבור יכולים לבטל כל הגזרות קשות ורעות, רחמנא ליצלן. כבר אמרנו זאת, ברוב עם הדרת מלך, ברוב עם הדרת מלך, פירוש, אם נאספים רוב עם יחד בתפילה, אזי הדרת מלך, מה זה הדרת מלך? הפירוש הפשוט זה הכבוד של המלך, אומר המויר ושמש. זה המויר ושמש, המויר ושמש אומר את זה. הרמב״ם אומר שעבדתם את השם אלוקיכם זה תפילה, אבל המויר ושמש מדייק שזה כתוב בלשון רבים, שעבדתם את השם אלוקיכם צריך להיות לשון צורה של תפילה של רבים, ואז האדם זוכה. זה אומר שכשיש באמת תפילה בציבור, אז יהיה מובטח, מובטח, שפרנסות תהיה מזומנת לו בכל יום ברווחה, ברכה תהיה מצויה במעשי ידיו, ועל ידי תפילת ציבור יכולים לבטל כל הגזרות קשות ורעות, רחמנא ליצלן, ברוב עם הדרת מלך. הפירוש הפשוט הוא, ברוב עם, כשיש ציבור גדול, הדרת מלך זה יותר הדר וכבוד למלך. המילה הדר בארמית יש לה משמעות קצת שונה. מה המשמעות של הדר בארמית? הדרבי. מה זה הדרבי? אני חוזר בי. הוא אומר, ברוב עם הדרת מלך, אם נאספים רוב עם יחד בתפילה, אז היי הדרס מלך. הקדוש ברוך הוא אומר, הדרבי, אני חוזר בי ממה שגזרתי עליהם. ועל ידי תפילה בציבור ממשיכים על כנסת ישראל, על ידי תפילוסם, אשפו איסטוי ואיסלמייסה. הדברים האלה גם, אנחנו מכירים את שורש הדברים האלה מהגמורה בברוכס, נכון? הגמורה בברוכס אומרת שיש, ולא היא בוזו, אין קייל קביר ולא יימס, תפילת רבים, הגמורה מסבירה את זה על תפילת רבים, וכל הגמורה שם אומרת שיש כוח מיוחד בתפילת רבים שהם עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא סולח להם על כל עוונותיהם. זאת אומרת, אדם יחיד, אומרת הגמורה, כשהוא בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, אז בודקים אותו, מגיע לך, לא מגיע לך, אבל כשאדם מגיע בכוח הרבים, הוא מצרף את עצמו אל כלל ישראל, זאת אומרת, הוא לא עומד בפני עצמו, הוא מצרף את עצמו אל כלל ישראל, כלל ישראל יש קריטריונים אחרים, ולכלל ישראל גם החל בנו יש לה מקום. גם היא אחד מסמני הקטורת. חלבנו שיבוא לבד אין לו סיכוי, הוא סירחון. אבל כשהחלבנו מצטרפת לסמני הקטורס, אז באמת יש לו מקום עמידה לפני הקדוש ברוך הוא, ואז באמת הכל שונה. עד רבי, נתחיל ברויבום עד רס מלך. אומר, וזה פירוש הפסוק. ועבדתם את השם אלוקיכם, פירוש לושן רבים. ואיזה יעבוד אשי בלב, ויאמר זו תפילה. ואמר הכתוב, אם תעבדו ביחד את השם אלוקיכם, דהיינו שתתפללו יחד עם הציבור. מה יקרה אז? ועבדתם את השם אלוקיכם. מה במשך הפסוק ואומר? ובירך את לחמכו ואת מימכו. הוא יברך את הלחם ומים שלך, פירוש שיברך את פרנסתך. שתהיה לך פרנסה טובה ורחבה. הוא אומר, וגם, ובירך את לחמך ואת מימך, יש עוד משמעות. קורא על התוירו. שגם היא נקראת לחם. לכו לחמו בלחמי, מאושר שמינו לחמוי, נכון? יש את הלחם האמיתי, הלחם של התוירה. אומר, גם זה, אם תתפללו עם הציבור, תשיגו השגות התורה. אדם שרוצה להשיג תוירה כמו שצריך, כמה שהוא יקביל על תפילה בציבור, ישיג יותר. אומר, והסירותי מחלה מקרבך, והסירותי מחלה מקרבך. אז מה, נוכל לפרש, אומר המויר ושמש, דהיני כסיב, ברוך השם אלוהיקי ישראל מן האוילום ועד האוילום, קולו תפילה דוד בן ישי, נכון? תן לי מהם בייס, בסוף, ברוך השם אלוהיקי ישראל מן האוילום ועד האוילום, קולו תפילה דוד בן ישי. אומר הרד"ק,
כי דוד המלך אולו ושולוים היה מתפלל על כל העניינים שצריכים ישראל עד ביאס משיחנו, על החוילים שיסרפו ועל הברים שלא יכלו ועל פרנסוסם שיסבורכו, ולבטל מהם כל הגזירו יסקושויס, ולאוסיד כשיובו משיח צדקנו במהרו ביומנו, אז יתבטלו כל הדינים ולא יצטרכו עוד להתפלל על שום דבר. אבל כל זמן שאנחנו בגלות, אז כזה בשביל זה דוד המלך חיבר את התהילים לכל צרה שיש ליהודי בכל מצב. נראה לי שאפילו עשו על זה שיר, נכון? דוד, בניגון שהילדים אומרים תהילים בירושלים. אוי, על כל העניינים, עד ביאס משיחנו, נכון? על החוילים שישרפו ועל הברים שלא יכלו ועל פרנסם שיסבורכו, ולבטל מהם כל גזירו יסקושיס. אז הוא אומר, וזה פירוש ועשירו יסים מאכל לא מקרבכו, כי על ידי שהאדם מתפלל עם הציבור, על ידי שהאדם מתפלל עם הציבור, הוא ממשיך כל ההשפעות הטובות על כנסת ישראל, על כל עם ישראל, ומבטל כל הגזרות קשות מעל כנסת ישראל, וממילא לא יצטרכו עוד להתפלל על שום דבר גשמי, כי אם על הגאולה שלמה שתהיה במהרה בימינו. אומר, ועשירו ישים מאכלו מקרבכו. מה זה ועשירו ישים מאכלו מקרבכו? אני אוריד את המחלה, לא מלשון מחלה, disease, crank, מחלה, חולי, אלא מלשון ויחל, מלשון תפילה. והסירותי מחלה מקרבך, אני אוריד את התפילות מקרבך. מחלה מלשון ויחל מוישה, לשון תפילה. פירוש שלא תצטרכו להתפלל על שום דבר גשמי. כי על ידי תפילות ציבור ירדו כל ההשפעות הטובות לישראל. ואז כל הגזרות קשות יתבטלו, ולא יצטרכו עוד להתפלל עוד אלא על הגאולה שלמה. לא יהיה שום דבר. הוא אומר, וזה בעצם ברוך השם אלוהי ישראל מן האוילם ועד האוילם. זה אומר, אז אומר, מה זה ברוך השם אלוהי ישראל מן האוילם ועד האוילם? ביום שיהיה הרי שברוך השם אלוהי ישראל מן האוילם ועד האוילם, זאת אומרת שיתגלה כבוד מלכותו על כל העולם כולו, יבוא משיח, מה יהיה אז? כלו תפילות של דוד בן ישי. ייגמרו התפילות של דוד בן ישי. למה? כי כל התפילות של דוד בן ישי, כל התפילות שהוא חיבר בתהילים, על החולים שהתרפו ועל העניינים שצריכים ישראל, עד ביאס משיחנו. כמו שהרד"ק אומר, עד ביאס משיחנו. אבל אחרי ביאס משיחנו, אחרי שיהיה ברוך השם אלוהי ישראל מן האוילם ועד האוילם, כל התפילות של דוד בן ישי, לא צריך עוד את התפילות שלו, כי הכל ממילא יהיה בסדר. אומר, כוח תפילה בציבור יש למצב היום לפעול את הפעולה הזאת, שהסירו יסי מחל לא מקרבכו, שיותר לא תצטרך להתפלל על עניינים גשמיים. לא על חולים שיתרפו, ולא על בריאים שלא יאכלו, ועל פרנסתם שיתברכו, ולבטל מהם כל גזרות קשות, הכל יתבטל ממילא, ולא יצטרכו להתפלל אלא על הגאולה שלמה שתהיה במהרה בימינו. אמן. וזה הרעיון של תפילת רבים שיש בה כוח גדול מאוד. עד כאן דברי המוהר ושמש. למעשה, אך סמסויפר, בפירוש שלו על התורה, אומר את אותו רעיון בדרך אחרת קצת. אומר, ועבד את השם אלוקיכם. אומר, אומרו הקדמוינים, שוועבד את השם אלוקיכם זה תפילה בציבור. זאת אומרת, הרעיון הזה שראינו במוהר ושמש, אך סמסויפר מביא את זה כבר בשם קדמוינים. אומר, ועבדתם, לשון רבים, וברך, אבל שים לב איך זה הולך בברכה, אומר אחסם סייפה. זה לא, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמכם ואת מימכם, והסירותי מחלה מקרבכם. לא זה מה שכתוב. כתוב, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמכו ואת מימכו, והסירותי מחלה מקרבכו. מלשון יחיד, זאת אומרת, התפילה היא בלשון רבים, אבל הברכה שכל אחד מקבל בזכות התפילה, זה בלשון יחיד. אומר, ועבד אתן לשון רבים, וברך אסלח מחו ואסלים מחו של כל יחיד ויחיד מהם. אומר, למה? כי כל אחד מגן ומחפר על חברו בהתחברם יחד. אומר, כל אחד צריך את הישועה הפרטית שלו, כל אחד יש לו את המצוקות שלו, את הפרנסה שלו, את השאלות שלו, את הדברים שלו. הברכה היא באמת מדויקת כל אחד לפי מה שהוא צריך, אבל ההתחברות של כולם יחד גורמת שהזכויות מצטרפות, וכל אחד מקבל את הברכה שלו. אומר, אך סמסויפר, פירשתי, אומר, מה שאנו רואים בנשמס כל חי. בנשמס אומרים, אילו פינו מולי שירו כיום, ולשוינינו רינו כמו הגלו, וסיסיסינו שבח כמרחב הרוקיה, וכולו וכולו וכולו, אין אנחנו מספיקים, לא ידע זוכר השם לקינו. ועל כן, איבורים שפילגת בנו, ורוח הנשום השם, אין הם יוידו ויבורכו. אופה, מה קורה פה? אמרת שאי אפשר, אז מה אתה אומר הם יוידו ויבורכו? נכון? שאלה פשוטה. אתה אומר, קטע אחרי קטע, מה אתה אומר? אתה מתחיל ואומר, אפילו אילו פה נשאיר כיום, יהיה לנו פה כזה שכמו ים, ולשוננו רינה כאמון גלה, וסבתותינו שבח, ורגלינו קלות כאיילות, ונשרי שמיים. אין אנחנו מספיקים להודות, אי אפשר. אי אפשר. נו, מה תכלס?
ועל כן, לכן, לך הביתה לכן, מה על כן? על כן, איברים שפילגת בנו, ורוח הנשמה שנפחת באפינו, ולשמה, הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו. בסטוד זרדו, מה קורה פה? אתה יכול או לא יכול? אתה רואה שאתה לא יכול ואז אתה הולך ועושה את זה? מה העניין? אומר אך סמסויפר, אבל העניין הוא כך. אילו פינו מלא שירה קיים, אומר הכוונה היא כל יחיד ויחיד. אומר, אם אני אבוא לבד, כל אחד מאיתנו, הוא יבוא לבד, אילו פינו מלא שירו כיום, ולשנינו רינו כאמון גלו, וספסיסנו שבח כמרחב ורוקיה, למרות שזה כתוב בלשון רבים, בכל זאת אין אנחנו מספיקים לא ידי זוכה השם אלוהינו, על אחס מאלף, אלף, אלפי, אלוף, מברי ובראו, מספרים, מטוי ויס, שעושים סיימא ויסיינו מיצרון, ממימנו. אין אפשרות להודות. אם כל אחד מגיע בתור יחיד, אין אפשרות. אבל התחברות, כל הכנסייה הקדושה, ביות כולם אדוקים זה בזה, ואתם ואימא דבקים בשם אלוהים חיים ומלך עולם, ואז על כן איבורים שפילגת בנו אינם יועידו, בוודאי יספיקו כי רצוינו וחפצוי. אומר, אז הדברים הולכים ביחד. שם ספר גם יסביר איך בדיוק זה בנוי. אומר, מה, אז נותן דבר ראשון אקדומה. אומר, ידוע שכלל האומה הוא בחינת אדם אחד, עם ישראל, כאילו יהודי אחד שקוראים לו ישראל שמוי. אצל הדרשון, אם זה מאוד מאוד שכיח, שמדברים על סרוליק, תחזור הביתה, כן? סרוליק הלך לחפש את אמא ברחוב דיזינגוף ולא מצא, סרוליק הלך לחפש את אבא ברחוב יפו ולא מצא, אמרו לו, סרוליק, סרוליק, אבא בבית כנסת, סרוליק, תחזור הביתה. לא שמעת פעם את הדרוש הזה האלה. היה מגיד מתל אביב שהיה לו המון סגנון כזה של דרושס מאוד מאוד יפות, סרוליק, תחזור הביתה, סרוליק, תחפש הקדוש ברוך הוא. קיצור, עם ישראל בכלל, יש לו הוא אדם אחד, הוא גוף אחד, וזה באמת התחושה הנכונה שעם ישראל, כאילו יד ימין לא נלחמת נגד יד שמאל, למרות שהתפקיד שלהם שונה, והם נראים אחרת, ועובדים אחרת, וזה רגל שמאל וזה יד ימין, נו אז הוא כל כך שונה ממני, נכון, כי הוא עושה את התפקיד שלו, ואתה עושה את התפקיד שלך, וכולכם ביחד יוצרים דמות אדם. וגדוי לישראל, הקרובים אל השם, הם בבחינה סמויח ונשומו, ויש צדיקים שהם בבחינה ספה, והם משוררים זמירס. כדוד המלך עולם השולם, ויש מורי די ידיים, ויש מורי די ליבה, יש כאלה שהם מבחינת ידיים של השכינה הקדושה, של עם ישראל, ויש כאלה שהם מבחינת הלב של עם ישראל, וכן כל האיברים. אומר, כל צדיק וצדיק, כל יהודי ויהודי, יש לו את החלק שלו. יש אחד שהוא הלב של עם ישראל, יש אחד שהוא המוח של עם ישראל, יש אחד שהוא הפה של עם ישראל, יש אחד שהוא האוזן של עם ישראל, יש אחד שהוא חוש הריח של עם ישראל. יש כל יהודי וכל צדיק, ודאי, יש לו נקודה מסוימת שהוא שייך לאיבר מסוים. כל האיברים. וכשהם מתדבקים זה בזה, כן, כשהם דבוקים אחד עם השני, אזי, אף על גב שאני אינני יכול לכוון בתפילתי כראוי, אני מתפלל על דעתו של גדול הדור. וכן אני לומד על דעס הגדולים, ועושה מצוות בידי על דעס הבעלי ידיים, וכן כולם. זאת אומרת, הצירוף של כולם יחד, זאת אומרת, אני באמת, כל מצווה שאדם עושה, בשם כל ישראל, דיברנו על זה בשיעור על יויזם בנוזיהו, נכון? יש דבר שאני עושה על דעס כל ישראל. ברגע שאדם מבין שאני לא יוחיד, אני לא אדם שעומד בפני עצמו. כלל ישראל לא קיבלו את התורה ביחיד כיחידים. כלל ישראל קיבלו את התורה כשהיה 600,000. 600,000. כולם, ויחן שום ישראל נגד האור, כאיש אחד, בלב אחד, רק אז קיבלו תורה. אבל אם היה מצב שהיה יהודי אחד חסר, עם ישראל היה מקבל את התורה. זה כמו את ספר תורה שחסר בו אות אחת, הוא ספר תורה פסול, עם ישראל שחסר בו נפש אחת, זה עם ישראל פסול. עכשיו, רב צודק אומר אבל, שהרעיון הזה קיים רק לקבל תורה שבכסב. תורה שבעל פה זה אחרת. אבל תורה שבכסב ניתנה במצב של כיפשוטוי, היה צריך שכל נפש ישראל יהיה שם. זה הצורה של עם ישראל. עם ישראל מקבל, תורה לא ניתנה ליחידים, תורה לא ניתנה לקבוצה מסוימת, או לחסידות מסוימת, או לקהילה מסוימת, או לעידה מסוימת. תורה ניתנה לכלל. והכלל הזה יש בו ידיים ורגליים, ויש בו אצבעות יד ימין ואצבעות יד שמאל, ואצבעות רגל ימין ואצבעות רגל שמאל. ויש בו ברכיים ויש בו מרפקים, יש בו הכל. זה עם ישראל. וכשבן אדם באמת, הרי כל יהודי גם צריך לקיים את כל התרי"ג מצווס. ואדם יכול לקיים את כל התרי"ג? לא ייתכן במציאות. יש הרי 130 מצווס שנוהגות בכהנים. יש מצווס שנוהגות רק בלווים. אתה לא יכול להיות אבל גם כהן וגם ישראל. אתה לא יכול להיות כהן וקיים מצווס בדין הבן. נכון? אז חייב להיות שיהיו כולם כגוף אחד. ואז שכולם באחדס, במחברס הקלולוס, כמו שהרחיים הקודש קורא לזה בפרשת פקודי, שמתחברים יחד במחברס הקלולוס, כולם ביחד, על הגוף הזה של עם ישראל מקיים את המצווה. עכשיו, יותר מזה, גם השלימוס של המצווה, אם אתה מבעלי הידיים, המצווה שקשורות לבחינת הרגליים,
הן פחות קשורות אליך. ואם אתה תעשה אותם, הם אף פעם לא יהיו בשלמות הנכונה. כי זה לא הבחינה שלך, זה לא הווידה שלך, זה לא הסגנון שלך. אתה עושה את זה, אבל זה אף פעם לא יצא מושלם. מה קורה אבל כשאתה עושה את המצוות רגליים, מתוך התחברות לבעלי הרגליים, למורי דרגלוין, לבעלי הרגליים, אתה עושה את מצוות הלב, מתוך התחברות לבחינת הלב, אז לכן למרות שאתה ידיים, אז שם אתה עושה את העבודה הזאת בשלמות. שם החיבור של עם ישראל אמר, אני לא יכול לכוון בתפילתי, אבל אני מתפלל על דייטו של גדול הדור. וכן אני לומד, על דעס הגדולים. עושה מצווס ביודאי, על דעס הבא ליודאי. אומרת, יש כל אחד ואחד, יש לו את הכוח שלו. יש כל אחד ואחד מגלה משהו מסוים. רואים את זה מבחוץ או לא? אתה יכול לדעת שזהו הבא ליודאי? מסיפור עם אייסיאס נשמע שבדיוק ההפך. זה שאין לו ידיים בכלל, הוא דווקא בעל ידיים הכי גדול, נכון? וזה נראה לי שאפשר לרמז שם את היסוד הזה של אחסון סויפר, ולפי זה להבין שההפך, אתה לא רואה כלום. זה שלא מדבר בכלל, זה הוא שיש לו את הדיבורים הכי מתוקים שיש בעולם. וזה שלא רואה כלום, שנראה עיוור, אל תחשבו שאני עיוור כלל וכלל. אלא ההפך, הוא רואה הכל וזוכר הכל. שיש את הנקודה הזאת, אבל בן אדם מבטל את עצמו לעם ישראל, חי כחלק מהכלל. אומר נמצא, אומר אחסון סויפר, על ידי שתי דברים אלו. אחד, שגם אנו עושים את שלנו עד מקום שידינו מגעת. כל אחד עושה את שלו. ושני, שאנו מתקשרים זה בזה ונעשה הכל כאחד, כן? יש התקשרות. זאת אומרת, כל אחד עושה את המקסימום שלו. ומתקשרים וגם יחד עם אחרים. יופי, אוי לכילוס השם ממטו למעלו. על ידי זה באמת עולה הכבוד שמיים מתגלה, וכילוסו יסבורך, והשבח של הקדוש ברוך הוא עולה מהעולם. והיינו, חוזר עכשיו לפארת נשמס, אף על גב שאין אנחנו מספיקים. אילו פינו מול ישירו, הפה שלי יהיה הכי גדול, והידיים שלי יהיו כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים לאוידויס. אבל כשאני מסתכל על המצב מכיוון אחר, ואני מבין שאין לי פה, ואין לי ידיים, ואין לי רגליים, אני איבר מסוים מתוך הגוף הגדול של עם ישראל, אני מחבר את עצמי לכלולוס כלל ישראל, על כן איבורים שפילגתו בנו. אני מבין שאני חלק מגוף גדול, ואני איבר מסוים של כלולוס האומו, של כללות עם ישראל, בעלי מויח, בעלי לב, בעלי ידיים, איבורים שפילגתו בנו, ורוח ונשומו שנופחתו באפינו. אומר, מה זה אפינו? רוח אפינו משיח השם. מי הם גדוי לישראל, שהם נקראים אפינו? בלחויתם מסבקש, אומרת הגמורה בתניס חוף תסומד א', שבהם, בצדיקים, נמצא רוח ונשמס כל ישראל, ולא שנאשר שמתו בפינו, בבעלי פיות שלנו. הם יועדו. הם יודו ויודו לקדוש ברוך הוא בשליחות כולם, והם יספיקו להודות בשליחות כולם. שרי ככל פה, לכל יוידה, ביחיד, כן? וכל לושן, לכל סישובה. ואנחנו מסכימים ומצטרפים אליהם לגדולנו, ועושים אותם לשלוחים, בשליחותינו, שיעשו את זה. ולכן הם באמת יספיקו. אז כשיש באמת אדם בא לשבח את הקדיש ברוך הוא בפני עצמו, גם אם הוא ענק שבענקים וגדול שבגדולים, זה חסר ואין לו סיכוי. אבל כשאדם מצרף את עצמו לכלולוס ישראל, והשלב הכי פשוט בלצרף את עצמו לכלולוס ישראל זה להתפלל במניין, אז באמת עולה כילוסו יסבורך בצורה הכי טובה והכי נפלאה שיש. וכשזה עולה מגיע ועבדתם את השם אלוהי כאחו, ובירך אסלח מכו ואסמי מכו, מגיע שפע פרטי לכל אחד, והסירו ישימח לנו מקבר, כמו שאמר בשמש הסביר, כבר אפילו לא צריך להתפלל על עניינים גשמים, כל עוד תפילו יזדובב בן ישי, ורק על ביאס משיחנו, במהירו ויומנו, אמן.